תראי מה הגיע לי מהאייר, בקרם של החלזונות. ליאת! מה? שוב פעם היית באה בלי להימרח? מה, את שכחת שהאור זוכר הכל? קחי, למרות שהווישי הזה הוא לא משהו, תשימי. יום ראשון אפשר לעשות לזניה. איכס, לא! אז את יודעת, אז קוסקוס. לא, לא קוסקוס, לא קוסקוס. זה מזרחני. טוב, הספרי קולגן, קחי! הספרי קולגן. רגע, לימור. רגע, יש לי משהו מעולה. מה זה, אבל אתם חייבים לאכול. 2021. חיים! אבל זה פג תוקף. את חייבת. לא, זה פג תוקף. לא, רגע, אני אביא לכם מפה. זה פג תוקף אבל. קחי הביתה. קחי הביתה. אז מה עם קוסקוס בשני? לא, לא, אין קוסקוס. זה לא עובד! שום דבר לא עובד, העכבר! איפה העכבר? עכבר! אין עכבר! גם זה לא עובד! מה את לא מבינה? לס, יזמור. ג'וני. אוף, ענת, תפסיקי לברבר כבר, אז מה אם הוא מפליץ? מה, את אימא מתעללת? די. שרון, את זוכרת? וואו, התמונה של סאדו מאזו? זוכרת? יו, היה ימים בג'אנגו. מותק, רוצה ממתק? מהר, לפני שאמא המשוגעת שלך תבוא. סיימה רעה יש לך. מיה? ממש רע. מיה? מה זה, לימור? מה את עושה? השתגעתי, תגיד, לא תפסיק לשלשל לי כל הסופש. מה את רוצה? הכל בסדר. לשלשל זה טוב, לשלשל זה בריא. זה גם ארזה. שמן זית? אין שמן זית. והבאתי לך לפני 2 שמן זית. אתה לא לוקח שמן זית. לך קח לעוד 2. קח 100 מיליליטר לעוד 2. למה הטיקטוק לא עובד לי? גל! למה אין אינטרנט במקום הזה? הטיקטוק לא עובד לי! אני לא יכולה לראות סרטונים! מליסה, איך היה בארצות הברית? יארד? אכלת? מה קנית בטארגט? וולמארט? איך אני אוהבת? אין לי מה לתת לך, זה ביצים של כלב שאני... איך אני אוהבת ביצים של כלבים, איזה חמודים. את רוצה? בואי אני אתן לך משהו. מה את רוצה? את רוצה אנזימים? מה את רוצה? הנה קולוגן. טוב, יש אותך צעירה. מה לתת לך? הופה, לא לריב בחדר שלי, אני לא מרשה. הנה, מה את רוצה? את רוצה משהו מהאיירב? אני הזמנתי לך משהו. את יודעת מה? יש לי בשבילך בול עץ שאת יכולה לקרוא לי בחדר, כי סך הכל זה הגיוני. רקפת. רגע, בואי שנייה מהר. זה לא לגבי המשרה של FP&A. מותר לתת לה יוגורט למרפי? כזאת חמודה, אני רוצה שהיא תאהב אותי. מרפי! בואי, איזה יפה, את כזאת מתוקה, את אוהבת אותי כבר. יהודה, קיבלתי עכשיו תלונה, היא הורידה לאיתן את הזרת. אבל יש לך 2, אז זה לא כל כך משנה. וואי, איזה כוח פה! היי! תציל אותי! איפה החימום? איך עובד? יופי, זהו. איזה כוח. מה אתם משוגעים היום? אני לא מאמינה. יש לי רעיון למתיחת 1 לאפריל לאריאל. פעם שעברה, הוא כמעט התעלף אצלו, הפעם הוא יוצא מפה באמרוץ. מעולה! מריסה, את יודעת לחיות. את אין כמוך. תגיד לה, דיברת עם דמיטרי, לא, אלכסה, לא. נו, מה זה משנה? מאיזשהו רוסי. היי, ורד, שמעתי שדורי חגג שנה, מזל טוב. אבל שמעתי שאת עדיין מניקה אותו. רציתי להגיד לך, זה... לא שמעת על מטרנה כי... את לא פרה, את יודעת, כאילו...
כן, לימור, כן. מה? צריך להעביר אנשים לקומה שלי. אוי, תפסיק לבלבל את המוח. תסמכי עליי. אור, זה שטויות, אתה עושה נזק. צריך גם לכל אחד לוח בחדר. תקשיב, זה לא הכסף שלי. תעשה מה שאתה חושב, אבל אתה מטומטם ואני צודק. איך אני אוהב את הקטסטרופה של העיר. תנו לי ליהנות, תנו לי להזיז, לפתוח את הכל כמו שמפניה בפריז. בא לי בלילות, לרקוד עם כוכבים, לזרוק את הבגדים, לא לחשוב אם מסתכלים.